כשקיבלנו את הפקודה הסתערנו על הבסיס הזה. כשאתה אומר הסתערנו, הייתם שלושתכם בעצם? היינו 3 מתוך הפקודה. כן, אני מבינה. אז בעצם שלושתכם יוצאים קדימה. אנחנו רצנו קדימה, מוטה קרא לנו, בואו אחריי, ורצנו, כי ראינו חיילים או פדאיונים רצים לכיוון הקטרים. אז אנחנו בעצם היינו בריצה אחריהם לתפוס אותם, ולא ראינו שמתחת לאחת הצוללות היה מעביר מים. במעביר מים הזה שכב חייל סודני ועוד איזה 2 שהתחבאו אחריו. אנחנו לא ראינו, ופתאום הוא התחיל לירות עלינו וירה לכיווננו. אנחנו רצנו 3. אני הייתי בצד ימין, מוטה באמצע ורחמים בצד שמאל. כשרצנו ולא ראינו אותם, רק הרגשנו פתאום שיורים עלינו, מוטה קפץ קדימה והיה לו טומיגן והיה לו מעצור, ואז רחמים קפץ לפניו. זאת אומרת בעצם מוטה היה אמור בשלב הזה לירות, נכון? רק שהיה מעצור. כן. ואז מה שרחמים לקח אחריות בעצם על הרגע הזה. קפץ לפניו. כן, אוקיי. ובעצם בזה הוא כאילו הציל את חייו של חסם מוטה. אותו, ואני הייתי בצד שני, בצד ימין. החייל ששכב שם היה בצד ימין. אני פתאום ראיתי אותו ואז יריתי בו, ואנחנו התקדמנו הלאה, אבל באותו זמן הוא כבר ירה כמה כדורים, ואחד מהם פגע ברחמים בצוואר, והוא נפל על המקום ונהרג על המקום.